מסעים תפשימעיני, רגל יום הדהילולה של רשי, זכותו יגן עלינו ועל כל עמו ישראל. ונתן כמה תורים רשי, רוב גדולתו ועוצמתו של רשי, עד כדי כך שהיו מכנים אותו רשי, ראשי תיבות רבן של כל ישראל, רבן של ישראל. אין מילים לשער ולתאר צדקותו וגדלותו בכל אורך הדורות ותרומתו לעולם התורה על ידי הפירוש שלו, שפירש את כל התורה כולה, תש"ס. רש"י, כל גדלותו, הוא נפטר בגיל 64, לפני 900 שנה. צעיר, 64, לא הגיע לפנסיה, אה? זה מה שדיג לו אותו בראש, אה? אבא שלו, רבי יצחק, היה סוחר, צדיק, ירא שמיים, לא היה לו ילדים שנים רבות. פעם, תוך כדי מסחר, התגלגלה לידו אבן יקרה מאוד. מאוד מאוד, שקשה מאוד להשיג אותה בשוק. המלך, נודע לו שיש לו אבן, שיש לרבי יצחק את האבן הזו. איך זה שיהיה לאזרח שלו אבן כזו יקרה, טובה, ולמלך עצמו לא יהיה? לקחת לו את זה, לא רצה. אבל אני מוכן לשלם כל דבר. והמלך רצה לשלם אותה בכסף רב. כדי להשתמש עם האבן הזאת לעבודה זרה. עושים את זה על ה... זה שם, אני לא משלם. רבי יצחק לא הסכים, אפילו בעד ממון רב. מה זה? זה האבן שתלך לעבודה זרה? מה עשה? עשה את עצמו כאילו שעומד ליד הים, נפלה האבן לתוך הים. הפיל את האבן לים. אבל המלך, מה אני יכול לעשות? אתה רוצה לחפש אותה עכשיו שם. הצעד הזה הוא הפסיד המון כסף, שיכל להתעשר בקלות מאוד. בזכות עמידתו בניסיון הזה של העושר, הכריזו עליו מן השמיים שיהיה לו בן שעתיד להאיר את העולם. זה יצא רש"י. ומי בא לבשר לו? אליהו הנביא, זכור לטוב, בא לבשר לו, לרבי יצחק, את הבשורה הזאת, שבזכות שאתה עמדת בניסיון הזה של העושר, תזכה לבן שיאיר את העולם. אמא של רש"י, בזמן שהייתה מעוברת עם הבן שלה, עברה ברחוב צר, הגיע מולה אביר על סוס, רצה לדרוס אותה. דורס אותה, דורס דרשי. נעשה נס והחומה שקעה מעט והאם ועוברה נצלו. ועד היום איפה רואים את זה? אומרים שעד היום נמצא שם השקע הזה בחומה. מספרים עליו הרש"י שכבר בצעירותו הוא ניחן בכושר לימוד מיוחד, וכבר בהגיעו לגיל 32 החליט לערוך גלות כדי לבדוק אם יש גרסאות אחרות של התלמוד או פירושים טובים משלו על הש"ס. אחרי שהוא פירש את הכל, רצה לבדוק אולי יש פירושים יותר טובים משלו. אומרים שהפירוש שלו על החומש פירש את כל הש"ס, אבל הפירוש שלו על החומש זה פירוש אין לו אח ורע. איך יצא לו פירוש כזה?
לפני כן הוא עשה 613 תעניות. 613 תעניות, רק להוציא את הפירוש הזה, פירוש על החומש. אומרים שהפירוש שגנום בתוך החומש גם כן מושתת על פי הקבלה, ככה חידה אומרת. רש"י נודע בענוותנותו, ואתם יודעים, כשהוא פירש, התחיל את הפירוש שלו על התורה, הוא פתח כך ואמר, אמר רבי יצחק, תכף אנחנו נקריא את כל מה שהוא אמר, כן? וגם דברים שהוא לא ידע, הוא לא התבייש לכתוב, איני יודע. לא התבייש לכתוב, לא אני יודע. בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שם הראשי מקשה למה התורה מתחילה לספר בסיפור בריאת העולם ולא במניין המצוות. אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם, שהיא מצווה ראשונה שנצטוו בה בבית ישראל, ובטעם פתח בראשית, בשום כוח מעשה והגיד לעמו לתת להם נחלת גויים, שאם יאמרו אומות העולם לישראל, ליסטים אתם, שכבשתם ארצות שבע עמים, הם אומרים להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא בראה ונתנה לאשר ישר בעיניו, ברצונו נתנה להם וברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. והפירוש הזה, מורי ורבותיי, רואים כאן את זכותם של עם ישראל על ארץ ישראל, מאשר כל הפלסטינאים למיניהם שנשים יד על המדינה הזאת. זה הקדמה קלה על נושא של רש"י, אבל ברשותכם, איך אפשר לא לספר סיפורים על רש"י? מסופר על מי שלא, על הרש"י, באחד מן הימים הוא רצה לדעת מי יהיה השכן שלו בגן עדן. מה עושים? רוצה לדעת. עם מי אני אהיה? פה שאני רוצה לתקן לו לדעת מה השכן שלי פה, הוא התאווה לדעת מי יהיה השכן שלו בגן עדן. בשביל לדעת דבר כזה, שלא תרבוז שאתה תהיה איתי שם, תעשה לי טובה. מימין ושמאל. זה משמעות, הלוואי ואני אהיה בחלקך, הלוואי. הוא צם והתחנן בתפילות בשביל שהקדוש ברוך הוא יראה לו מי זה יהיה השכן שלו. עד שנגלה אליו בחלום איזה מלאך אחד ובישר לו, כי שכנו לעתיד יהיה אחד בשם אברהם בן גרשון בברצלונה. אברהם בן גרשון בברצלונה. אמר, אני מוכרח לדעת מי זה אברהם בן גרשון? אברהם ג'רש. ולא עוד מה. אברהם ג'רש. אתה מכיר אותו? זהו, דום, דום. רש"י, מרוב שהתאווה לדעת, נסע מבורמיזה, כמו שהוא היה גר, נסע לספרד, ברצלונה. כשהגיע לשם, שאל את זקני העיר שם, האנשים, האם אתם מכירים את אברהם בן גרשון? אף אחד, כל אחד משל בכתפיו, לא מכירים, לא יודעים מזה. היה שם איזה זקן אחד, אמר לו, אולי כבודו מתכוון לדון אברהם בן גרשון העשיר? אמר, דון אברהם? תראה, אני חושב שזה אברהם בן גרשון, תראה לי. אין בעיה, בוא ניקח אותך אליו. אבל מה לך ולא? אתה רש"י רבן של ישראל? מה לך ולאדם שלא יושב ולומד תורה? איזה קשר יש לך? אבל אף על פי כן אני רוצה לראות מי זה. הגיע לביתו, הגיע לבית מפואר, ארמון מפואר. כשהגיע בפתח, עבד פתח לו את הדלת,
קידם את פניו ומוליך אותו בפרוסדור, בתרגלים. אז הוא שואל אחר כך העבד של רש"י, מה אני אגיד לאדוני? כן, מי זה? מי כבודו? אמר, תגיד לו, רבי שלמה יצחקי רוצה לראות אותו. העבד הלך מיד ואמר לו, רבי שלמה יצחקי מצרפת בחוץ, מחכה לך. רק שמע את השם, יאיר קפץ מהכיסא, קידם את פניו, סבר פנים, אמר לו, כבוד הרב, אתה אורח שלי, כמה שתחפוץ פה במקום הזה. דון אברהם לקח את רש"י, ערך לו קבלת פנים חמה, תוך כדי כך אחר כך אומר לו, בטח כבודו מתעניין ורואה, אולי יש איזה עושר יש לי פה. אבל ברוך השם, הקדמון נתן לי, מותר לי ליהנות מהדברים האלה, אה? כבוד הרב. אתה בטח מתפלא. אמר לו רש"י, אני לא משתומם על הדבר הזה בכלל. זה לא מסנוור אותי כל הדברים האלה. זה לא משפיע עליי. אתה יודע מה שהשפיע עליי? על קבלת הפנים שלך החמה, הלבבית, שעשית את זה כיאר ככה לבן תורה אמיתי. זה מה שאני משתומם, זה מה שאני מתפעל. דע לך אדוני, בעולם הזה אין מה ליהנות פה. העולם הזה מיוחד רק לחזור בתשובה, להתקדם, להתקדש, להתעלות מעלה מעלה. זה מטרת העולם הזה, לא ליהנות מהשטויות. הם יושבים שניהם ומשוחחים. באותו רגע הודיע השמש לאדון שלו, לדון אברהם, אדוני, העניים הם כבר התאספו באולם ומחכים לכבודו שיבוא ייתן להם את המתנה החודשית. היה כל חודש, דון אברהם עשי. עושים את כל העניים של העיירה, מחלק להם קצבה. נותן לכל אחד מנה. רש"י יושב ושומע את הדבר הזה. אז הוא אומר לרש"י, בוא איתי. היום העניים יקבלו תוספת צדקה. תוספת. יש תוספת יוקר המחיה, יש כאן תוספת. מה זה התוספת? מחר הבת שלי מתחתנת, אז אני נותן להם תוספת בגלל החתונה של הבת שלי. רש"י כמובן התלווה אליו והלך לראות איך מחלק את הצדקה. אז בדרך שואל אותו רש"י, בטח אתה עולה לקבל איזה חתן עשיר? יש לא פחות מהעושר שלך? אמר לו, לא, דווקא החתן שלי דווקא עני מאוד. אמר לו, מה? אמר, עני, אין לו כלום. בן להורים עניים, אבל מה אני אגיד לך, כבוד הרב, הוא בעל מידות טובות, חכם. מה ששמע את הדבר הזה, שמח שמחה גדולה. הוא לא יודע, לא יודע, הוא לא ידע בדיוק מה קורה איתו. דון אברהם יושב באולם ליד שולחן גדול והעניים ניגשו אחד אחד לקבל כל אחד את המתנה שלו. כל אחד בירך אותו, כולם הלכו. ובסוף איזו אישה אחת נותרה ואמרה, דון אברהם, לא באתי לבקש כסף. אז מה את רוצה? אמרה,
אני זקוקה לעצה. בכבוד, נו, מה רצונך? אמרה לו, אני אלמנה ענייה שמפרנסת את ילדיי בדוחק. כל תקוותי הייתה על בחור חשוב שהיה ארוס לבת שלי ועמדו ככה להתחתן. קיוויתי שאותו החתן יעזור לי בבית ויהיה כמו אבא ליתומים שנותרו. וכך הבטיח לבעלי זכרונו לברכה לפני מותו, שהוא יהיה כמו אבא לילדים שלי. אבל מה אני אעשה? הוא עזב את הבת שלי אחרי שהתארס ובחר להתחתן עם אישה עשירה, כנראה הכסף העביר אותו על דעתו. שואל דון אברהם, טוב, מה אני יכול לעשות? מה אתה יכול לעשות? בידך הדבר. בידי? מה יש בידי? אומרת לו אותו חתן שהיה צריך להתחתן עם הבת שלי, זה אותו חתן שהולך להתחתן עם הבת שלך. הוא נדהם, שם ירחם, זה אותו חתן? כלומר, אני הגורם? כל זה רש"י שומע. אמר לה, תשמעי טוב, אני אבדוק את העניין, אני אחקור בדבר, והיה, אם אני אמצא שכל דברייך אמת, אני אפצה אותך, ואני אפצה אותך טוב. האישה הלכה לדרכה. רש"י התעניין, אומר לדון אברהם, איך תעשה את הדבר הזה? אמר לה, לדעתי, אמר דון אברהם לרש"י, לדעתי, העצה הכי טובה זה לפייס את הכלה הנעזבת בסכום הגון. אני מציע, תבוא מחר לחתונה של הבת שלי, תהיה עד בחתונה, אז השם יעזור, ואז נדע בדיוק איך יהיה הפתרון. באותו לילה, מורי ורבותיי, נדדה שנתו של רש"י, איך יפול דבר, איך יהיה ומה יעשה, תהיה עליו לפייס אותה, איך יעשה וכמה יעשה, כמה זה יעלה לו. הגיעה החתונה, אתם יודעים, החתן מגיע, דון אברהם בא מלובש כגאה לעשיר גדול ואיתו בנתו נכבדי העיר. רש"י מגיע, דון אברהם עוזב את כולם, ניגש לקבל את רש"י ועושה לו כבוד גדול לרש"י. עשו את החתונה, הרב קידש, רש"י נהיה עד, הכל בסדר, שמחה גדולה. רק מה? לפני טקס הנישואין, לפני החתונה, החתן הולך לראות את להוציא את ההנומה, לכלה. מוציאים את ההנומה, והחתן מסתכל, והנה היא לאה. מה זה צעד? מה זה? אמר לו דון אברהם, זו ארוסותך הראשונה, הבת של האלמנה. תדע לך, כבר תעלף. תפסת מיקרופון, דון אברהם, ואמר כך, מוריי ורבותיי, זאת היא ארוסתו של הראשון, של החתן, זאת ארוסתו הראשונה של החתן. ואני לא ידעתי זאת, רק אתמול נודע לי. ולכן בחרתי בו לחתני, אני לא ידעתי. ואמר לו, תשמע, אתה תיקח את ארוסתך הראשונה, אני את הבת שלי השארתי בבית. אמרתי, תשבי, יבוא אליך חתן חדש, אל תדאגי. בוא ניתן לבת
שבת של האלמנה, היתומה הזאת, אחרי להתחתן הלילה. ואתה אל תדאג, כל מחסורך עליי, כל החתונה, כל הנדוניה, מה שהבטחתי לבת שלי, אחרי זה יהיה לך. תעשה כך, תזכה אותי שאני אקיים את הפסוק, ואהבת לרעך, אשרי ואשרי חלקי שזכיתי להיות השכן שלך בגן עדן. מי יכול לעשות? מי יכול לעשות דבר כזה? עוד מעשה על רש"י. זה היה בזמן, זה כבר בתקופה האחרונה לפני שהוא נפטר. זה היה בימים האחרונים שלו. באותו זמן רבותיי היו הצלבנים שהיו באירופה, הם היו יוצאים גדודים גדודים לשחרר את ארץ ישראל, לנגוס ממנה כמה שאפשר לכבוש. מי ששלט בארץ ישראל לפני 900 שנה זה המוסלמים, והם רצו להציל את ארץ ישראל מידי המוסלמים וככה לכבוש להיות כאן הצלבנים. אחד מפקדי הצלבנים, אחד הדוכסים, שהוא עמד בראש איזה גדוד, ללכת ולכבוש, נתנו לו משימה לכבוש חלק מארץ ישראל, לא פחות ולא יותר, היה צריך לכבוש את ירושלים, סביבותיה. לפני שהוא יוצא, הוא שמע על רש"י, על גדלותו, על עוצמתו, על צדקותו, על הברכות שלו שככה מתקיימות. אמר, אני אכנס ואני אבקש את ברכתו, ברכת הדרך, כדי שאני אוכל להצליח במשימה שלי. הוא מגיע לאצל רש"י, עוד לפני שהוא מגיע לרש"י, הוא שולח את השליח שלו, לך תגיד לרש"י שאכן, רבי שלמה, שאני נמצא פה שיבוא אליי. אומר לשליח, תגיד לבוס שלך, אני לא חבר, לא בא. טוב, לא בא, אני אעבור. בא הדוכס הזה, נכנס לתוך ביתו של רש"י, יפה, ככה חזק. רבי שלמה, איפה אתה? אמר, אני כאן. מה אתה רוצה? אמר לו, אני לא רואה. איפה אתה? אמר, אני כאן. הבין הדוכס שיש לו עסק עם קדוש עליון. הוא רואה ולא נראה. אמר לו הדוכס, אני נשבע לך שלא יאונה לך כל רע. תגיד לי איפה אתה? פתאום נפקחו עיניו של הדוכס. רואה את רש"י מולו, לידו, יושב פה. שולחן ערבת ספרים. יושב וחוגג בתורה, ורש"י נמצא כאן לידו. האיש זקן. אמר לו, תשמע, כבוד הרב, אני יוצא עכשיו לכיוון ארץ ישראל עם גדוד גדול של צבא, והמשימה שלי אכן לכבוש את ירושלים. מה כבודו אומר על זה? האם היציאה שלי תוכתר בהצלחה או לא? רש"י לא רצה להגיד לו. לא רצה לדבר. אבל אני מבקש ממך, פציר בו, תחנן בו, תחנן אליו. אבל תגיד כל מה שבלבך אמרת לך, היה טפחי. לא יאונה לך כל רע. אמר להם ככה, אתה אומר, תקשיב טוב. בהתחלה כשאתה תגיע לירושלים, ההצלחה תאיר לך פנים. אתה תכבוש את ירושלים. אתה תשלוט על ירושלים שלושה ימים בסך הכל. ביום הרביעי אתה תנחל תבוסה כזאת שבחיים שלך לא נחלת. כל הגדוד שלך ימות. כולם יהרגו. אתה תחזור אליי לכאן עם שלושה חיילים. שלושה. כן, זהו, זה מה שאני רואה. תודה רבה. אבל תדע לך, אני רוצה להגיד לך משהו לפני שאנחנו נפרדים.
נבואתך תתקיים, לא יעונה לך, ולא עליך רק אתה לבד, לא יעונה לך רע, וגם עם כל היהודים בסביבתך לא יקנה להם כלום. אבל, אם אני אחזור לפה, כמה אמרת? שלושה? אם אני אחזור עם ארבעה, תדע לך, את בשרך אני אתן לכלבים. משהו בזה. ואת כל היהודים אשר במחוזי אני אהרוג לפי חרב. אם אני אחזור עם ארבעה. מוריי רבותיי, בנקל מאוד, שבמאוד מאוד מהר, יותר מדי מהר, הדוכס הבין שרשי צדק. הלך כבש את ירושלים, שלט בה שלושה ימים, ביום הרביעי נחל תבוסה גדולה, כולם נהרגו, אבל חזר עם ארבעה. חזר עם ארבעה. אמר, אני עכשיו את בשרו, אני כנראה הרב הזה כלל אותי, ככה זה מה שקרה לי, בדרך אני אלך, אני אקר. ועודו מהרהר ומהרהר, לפני הכניסה לבורביזה, איפה שרשי היה גר, עבר ליד איזה חומה, נפלה אבן גדולה על אחד מן הרביעייה, הרגה אותו, חזר עם שלושה, כמו שרשי אמר. כשראה זאת, הדוכס הזה, אמר עכשיו, אני צריך לשנות את היחס שלי לרשי, כל היהודים, צדיקים גדולים. אמר, אני הולך לבקש ממנו מחילה וסליחה וכפרה. כל שהתקדם הביתה, לבית של רשי, ראה המון אנשים מסתובבים סביב הבית, ודמעותיהם על לחיים, בוכים, מה קרה? בדיוק רשי נפטר. לא הספיק לבקש ממנו מחילה, אבל הוא נשאר שם, השתתף בהלוויה של רשי. זכותו יגן עלינו ועל כל עמו ישראל. זה אמרנו בתור פתיחה בעזרת השם, שבאמת אכן, שיהיה מליץ טוב ויושר עלינו ועל כל עמו ישראל. זכותו של רשי תגן עלינו, אמן. מוריי רבותיי, כבר בשבוע שעבר, כבר דיברנו על הקשר הישיר בין פרשת מרגלים, מה שקרה במדבר, לבין חורבן בית המקדש. אם תעשו חשבון, אם ספר, רק נחזור בקצרה. המרגלים, משה רבנו שלח אותם לארץ ישראל לבוא לתור את הארץ. חזרו, הוציאו את דיבת הארץ רעה, לעם ישראל. כל העם היושב בארץ חזקו ממנו, כתבו בעיקר. עם ישראל שומע את הדברים של המרגלים, העדיף, מוריי רבותיי, העדיף להאמין, עם ישראל העדיף להאמין לדבריו. לדבריהם של המרגלים, ולא לדבריו של הקדוש ברוך. ככה הם עמדים. אומרת הגמרא, זה היה בטית אב, נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ ישראל, שנאמר, ויבכו העם בלילה ההוא, אמר רבי אבא, אמר רבי יוחנן. אותו יום ערב תשעה באב היה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם? אני אקבע לכם בחייה של דורות. ככה, זה הסיפור, המקור של זה, פרשת מרגלים. כך שבוע שעבר דיברנו, סגרנו את הדבר הזה, נכון? מוריי רבותיי, אנחנו רוצים להעמיק. אתם יודעים את סדר ה... מתי זה היה החורבן? אתם יודעים, רק אחרי שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, עברו כ-490 שנה עד שבנו את בניין בית הראשון. בבניין בית ראשון, כמה זמן האריך זמן? 410 שנים. דהיינו 900 שנה. רק אז נחרב
ראשון. מהמקרה של המרגלים, 900 שנה למקרה בית ראשון, ואם אני ארחיק לכם, עברו 70 שנה בגלות, אחרי 70 שנה נבנה בית שני, שנבנה, היה קיים 420 שנה, ורק אחר כך נחרב. תעשו את החשבון של השנים, אני שואל אתכם שאלה. בן אדם, בני אדם עוד לא נכנסו לארץ. כבר הקדוש ברוך הוא מעניש אותם על החורבן? איך זה יכול להיות? הבחייה שלהם במה שהאמינו למרגלים. הייתכן? יש... אני לא מבין איך קשור אחד לשני. אחד הנראה אלף שנה, אבל... בסדר, הם קוראים כיום אחד, אבל איך? המרחק הזה, המורה ורבותיי, איך אני קושר שבגלל הבחייה הזאת עתיד להחרב דבר שעדיין לא נבנה בכלל. איך תוכל לקבל את זה? איך אתה יכול לישון בלילה עם זה? עם כל הכבוד. הוא לא ישן, הוא מתקשר, לא נדע. זה שואל המהר"ל את השאלה הזאת. חוץ מזה, כשאנחנו באים שואלים, אני אשאל אתכם, למה נחרב בית ראשון? אתם תגידו בגלל שלושה דברים. למה נחרב בית שני? בגלל צנעת חינם. אז מה? איך זה משתלב עם חטא המרגלים? איך זה קשור אחד לשני? שבוע שעבר דיברנו על זה שבוע שעבר, אבל בכל זאת אמרתי, אני רוצה להעמיק עוד יותר. אמרנו, נכון שהשורש הרע זה אכן חטא המרגלים, אבל אני שואל אותך, תהיה כן עם עצמך. איך זה מתקשר? תגיד שורש שורש. אבל איך זה מתקשר לדבר שעדיין לא נברא? מה טמון פה? יש כאן משהו שאנחנו צריכים להבין. כך אומר המהר"ל. אומר המהר"ל, זה לא עונש. תראו איזה מבט לגמרי אחר. חורבן בית ראשון וחורבן בית שני זה לא כגמול ולא כעונש על מה שהם עשו בחטא המרגלים. לא. זה תוצאה! מה פירוש? אומר המהר"ל, אם עם ישראל היה מחובר בכל נפשו לארץ המובטחת, זה ארץ ישראל, אם היה לו חיבור בנפש, בגוף לארץ ישראל, לא היה קורה דבר כזה. זה כמו, אתם יודעים, יש ירושלמי, אנשי ירושלים, יש ירושלמי בדם, תן לו כל הון שבעולם, הוא לא יעזוב את ירושלים. יש עד היום אנשים, אנשי מעשה, חסידים גדולים, לא עוזבים את ירושלים. מחוברים בכל נפשם, בכל מועדם בירושלים. תן להם ארמון בתל אביב, או תן להם איזה בקתה במאה שערים, ככה בפנים, ככה באיזה בקתה קטנה, בקושי נחמצר, יעדיפו את ירושלים מאשר ארמון החומר בתל אביב. אומר המהר"ל, אם עם ישראל היו מחוברים לארץ ישראל, נפשם ורוחם הייתה מחוברת, תדעו לכם, לא היה קורה מצב כזה, שהעם ישראל יגיע למצב שאכן יחרבו בית ראשון ובית שני. מכיוון שלא היו מחוברים, הם בעצם סללו את הדרך לחורבן בית ראשון, חורבן בית שני. אם היו מחוברים נפשית, רוחנית וגשמית לארץ ישראל, ארץ ישראל הייתה נותנת להם עם כל המשתמע וכך הייתה נותנת להם להתעלות ולהתרומם מעלה מעלה. לא היו מגיעים למצב כזה של שפיכות דמים, לא היו מגיעים למצב הזה של שנאת חינם, לא היה מגיע דבר כזה. ואז היו מתעלים מעלה מעלה.
אז איך התקיים כביכול של הקדוש ברוך הוא? לא היה מתקיים. זה לא היה. זה לא היה. זה לא שאומר. זה המסלול. בזה שאתם הוכחתם, שאמרתם על המרגלים, האמנתם לדברי המרגלים, לא האמנתם לי, בזה פרצתם את הדרך. אם הם לא היו מאמינים למרגלים, לא היו עושים מחסור. לא היה קורה כל החורבה. ללמדך רבותיי, ללמדך, שאם אדם, בכל מצווה, בכל דבר, בכל עניין, אם הוא מחובר, רוצה להתעלות, רוצה לנצל, דוגמה, איזה מצווה שהוא אכן מחובר בה בכל נפשו, אותה מצווה אכן יש בה את הכוח להעלות אותו מעלה מעלה. שמור שמוסים. אתם יודעים, שכונת מאה שערים, זה שכונה צפופה, מי שמכיר אותה, שזה שכונה הכי עמוסה, אבל מצד עמוסה אחת, בגמחים. מה היה ההיסטוריה של זה? לפני כ-130 שנה, אתם יודעים, יהודים ברחבי העולם התאבו לעלות לארץ ישראל, אבל ארץ ישראל לא הכירו שום דבר, לא היה תל אביב לא זה. הם רצו לעלות כל מי שעלה, פניו לירושלים. אבל מה זה ירושלים הייתה אז? בין החומות. זה ירושלים. מחוץ לחומות ירושלים הייתה אדמת טרשים, צדות, כלום שוממה. היו שם גויים שהיו עורבים לכל מי שהיה עובר דרך, שודדים היו שם. היו אנשי כמורה נוצריים שראו שמתחילים עם ישראל לעלות גלים גלים מהתפוצות לכיוון ארץ ישראל, החליטו לעשות מחסום דיפלומטי. איזה מחסום? לא אפשרו להם לקנות, לרכוש שטחים, והצרו צעדיהם בכל דבר. אפילו משה מנטיפיורי, שהוא החליט להקים שכונה מחוץ לחומות ירושלים, שקראו לה אז משכנות שאננים, בגלל שהם רדפו אותם, את כל אלה שמחוץ, ובגלל מה, הם דיכאו את אותם אנשים שנמצאים מחוץ לירושלים, עד שתושבי השכונה התחילו לעזוב לאט לאט את השכונה החדשה, והתחילו לחזור אל חומות ירושלים בפנים, בתוך החומה, לא לגור מחוץ לחומה. ליל שבת אחד צוות צדיק רבי זלמן בהרה, בבית הכנסת, כולם ידעו את גדלותו וצדקותו, אמר, אני כשעמד על הבמה ואמר, מורי ורבותיי, אני מזמין את כל התושבים ואת כל באי בית הכנסת, תודיעו לכולם לבוא לאספה במוצאי שבת. בעניין היישוב מחוץ לחומות. אף על פי שאנשי ירושלים כבר סמעו מהדיבורים האלה, כמה אנשים הבטיחו להם, אבל אף אחד לא זלזל בקריאתו של רבי זלמן בהרה. הם ידעו שהוא איש מעשה. ואם הוא קורא לקריאה, כדאי כולנו להתייצב כאיש אחד אחריו. בצד השבת, נהרו כמאה איש לבית הכנסת מנחם ציון, כדי לשמוע מפיו של רב זלמן מה התוכניות שלו העתידיות לגבי מחוץ לחומות ירושלים. לאחר דברי הקדמה קצרים שדיבר להם, דיבר ודיבר, קרא רב זלמן לכל אחד ואחד מהנוכחים, אמר להם, מוריי ורבותיי, אם אתם רוצים שאכן היישוב היהודי אכן יתפתח ויוצא יותר מחוץ לחומות ירושלים, שיביע את רצונו בזה שיתרום עכשיו כל אחד מהג'נט.
ברצינותו. כולם, אבל כאיש אחד, אכן הוציאו כסף ותרמור נתנו לרב זלמן, אכן, ללכת לקנות שטח מחוץ לחומות ירושלים. הלכו קנו את השכונה, איזה שטח אדמה גדול. היה לו תלמיד לרב זלמן, קוראים לו יששכר. הגיע לפרקו, השתדך עם בת טובים. אתם יודעים אצל הדתיים, אחרי חודש, חודשיים, כבר חתום להם, יד, לא מחכים הרבה זמן. אבל אחרי חודשיים, חצי שנה, זה לא מתחתן. שנה! לא מתחתן. שנתיים! אבא של הקלה מראה, עד כאן. הלך אמר לחתן, או אתה מתחתן, או אני לא כחבת שם. אבל מה נעשה? הוא היה עני מרוד. עני. איך? אפילו בגד חדש, לא פרוטה שחוקה לצורך החתונה לא היה לו. הוא אמר, מה אני אגיד לו? ייקח את הבת שלו, מה אני אגיד? אין לי. ראה רב זלמן בצער של התלמיד של יששכר. אמר, מה הבעיה? בוא נעשה סיבוב אצל האנשים. מקבץ לדבות, חתן. אמר לתלמיד, אני לא בשום פנים ואופן. אני מתבייש. ללכת לסתובב בין האנשים, אני מתבייש. לא רוצה. להלוות? אבל מאיפה אני אלד? מאיפה אני אחזיר? אין כסף. רב זלמן היה שובר את הראש בדיוק מה לעשות עם התלמיד שלו. היה כאן. היה לו כמו בן. היה לרב זלמן בן דור שקוראים לו גם כן זלמן. גם כן. איך ידעו להבדיל בין השניים? היה קוראים לזלמן בהרן, זה הכוון הראשי תיבות בהרן, בן הרב נחום, ולבן דוד שלו, רב זלמן בהריל. מה זה בהריל? בן הרב יעקב ליבס. ככה היה שני השמות הללו. גם הוא איש מעשה צדיק, כריזמטי. הלך התייעץ עם הבן דוד שלו, אמר לו, תשמע, יש לי תלמיד, יששכר, כבר נשוי, עומד להתחתן, התארס, אבל לא מתחתן בגלל שיש לו מחסור בכסף. אז התחילו לחשוב בדיוק, אז הוא לא רוצה לקבץ נדבות. פתאום עולה אפשרות, הציע הצעה, בן דוד שלו הציע הצעה, אמר לו, תשמע, יש לי איזה עצה בשבילך. אנחנו עומדים לקראת החגים. בואו ניסע לתל אביב, והשכונה שם, נקנה שם אתרוגים, נסחר באתרוגים פה, בכסף שנרוויח, ניתן את הכסף הזה ליששכר כדי שיתחתן. אומר לו רב זלמן, אז מה עשינו? ואנחנו מסכנים אנשי השכונה, אלה שרגילים כל שנה לבוא להסתחר באתרוגים, ניקח להם את הפרנסה, עד שאנחנו רוצים לשקם אחד, נהרוס כמה אנשים? לא בא בחשבון. מה עושים? על הרעיון אחר. וסלן אומר, תשמע, בעצם קנינו אדמה, קנינו שטח לבנייה, והשם גדול עד שתקום השכונה הזאת, עד שיהיה כסף לבנות בתים, ויגור שם יהודים. בואו נעשה דבר כזה. נזרע את המקום ההוא, חיטה, בחיטה הזאת אנחנו נשמור את החיטים האלה, נעשה מזה מצע שמורה. אף אחד לא מסתחר כאן במצע שמורה, לא נפגע באף אחד, ובכסף הזה נחתן את יששכר. אמר רעיון מעולה, אז לא היה טרקטורים, לקחו מעדרים שניהם, במשך שלושה ימים, בידיים, חפרו את כל השטח השכונה הזאת, שהם קנו, לקחו חיטים, זרקו ככה באדמה, והקדוש ברוך הוא העיר להם פנים על המעשה החסד הזה שעשו שניהם, למוחרת ירד גשם. אמרו, אוכל מן השמיים הוא שתהיה לנו הצלחה.
בדבר הזה. אמרו אם ככה, עכשיו יש לנו אומץ ללכת להלוות כסף, נחתן את יששכר, כשנמכור את החיטה, אנחנו נחזיר את ההלוואה. ואכן כך עשו. אתם יודעים, והעת של הקציר, עמדו שניהם, רב זלמן והבן דוד שלו, מול היבול שלהם, ראו איזה חיטה עומדת זקופה, צהובה, חיטים מלאים, ממש שפע. הם ראו במוחש את ברכת השם. ואז קראו לעצמם את הפסוק שעלה בשפתתם באותו רגע. ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא מאה שערים. וקראו לשכונה הזאת מאה שערים של היום. שכונת מאה שערים של היום, זה השכונה הראשונה שנפרצה בגלל שני אותם אנשים, בגלל מעשי החסד. מוריי ורבותיי, תדעו לכם שבשכונה הזאת היה מקור של החסד. נבנתה על חסד והיה תוכנת חסד. כל מעשי החסד שאתם רואים בבני ברק, בשאר מקומות, בכל המקומות, הרעיון הגלום שהיה, זה הכל היה בא מתוך השכונה הזאת. נבנתה על חסד, והשפיעה החסד על כל ארץ ישראל. למה אני מספר לכם את הדבר הזה? לחזק בנו את הדבר. אדם כשרוצה להגיע לזה מעלה רוחנית מסוימת, לכבוש איזה פינה, לקחת איזה משהו, להתקדם, להתעלות, אם אתה מחובר. אם אנחנו מחוברים לארץ ישראל, לאדמת ארץ ישראל, ומשם רק המסלול ככה לישועה. זה המסלול הגדול. הקדוש ברוך הוא פותח את השערים. אם נהיה מחוברים ככה לתורה ומצוות, בצורה אמיתית, פנימית, טבעית, אף רוח בעולם לא תוכל להזיז אותנו בשום פנים ואופן. אכן אנחנו ככה נהיה מחוברים. זה יסוד גדול שנוטע בנו המהר"ל. איך יכולים להשריש בכל דבר, בכל מצווה שאנחנו עושים. אם אנחנו נעשה את המצווה הזאת ככה מחוברים אליה, בכל נפשנו, בכל מאודנו, אותה כוח של מצווה תשפיע עלינו ותפרוץ לנו ממש מסלולים של הצלחה. בואו תראו דוגמה. בואו תראו דוגמה. פרשת השבוע. יש פסוק בשיר השירים, היום בלילה, בעזרת השם, אתם תקראו את זה. אמר שלמה המלך, שינייך כעדר הקצובות שעלו מן הרחצה, שכולה מתאימות ושכולה אין בהן. אומר המדרש בשיר השירים. אמר רבי חנניה בר יצחק, ב-12,000 הלכו למלחמת מדיין. 12,000 אנשים הלכו להילחם מלחמת מדיין, מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. שעלו מן הרחצה, אומר המדרש, רבי הונא אמר שלא הקדים אחד תפילין של ראש לתפילין של יד. צדיקים כאלה גדולים. לא היה אחד מהם שיתבלבל אי פעם, שהקציא את תפילין של הראש לפני תפילין של יד. ועל זה משה רבנו היה משבח אותה. ואם היה אחד שהקדים בלי כוונה את תפילין של יד לפני תפילין של ראש לפני תפילין של יד, לא היה עולה בשלום מן המלחמה. ואומר, כולם צדיקים, לא רק צדיקים, צדיקים ביותר. נשאלת השאלה. תגידו לי, מה הקשר בין מלחמת מדיין לבין בן אדם שלא הקדים תפילין של ראש ותפילין של יד? מה הקשר? מה הקשר בין אחד לשני? חוץ מזה, מה הגדולה בכך? מה יש בזה? נו, ואם קרש בן אדם מתבלבל, אז מה? אז לא הניח תפילין? ואלה הם היו אומרים, אתה יודע איזה אנשים שיצאו למלחמה?
בחיים לא דברו לשון הרע. וואי, זה דבר גדול, זה דבר עוצמתי. זה אדם מתקדק יותר את כל הלכות שבת, בחיים לא נגע אפילו לא טעפנו באיזה משהו. זה דבר עוצמתי. אבל תפילין לא הקדים, תפילין של ראש, תפילין של יד. מה יש בזה? ומה הקשר למלחמה הזאת? שבעלית מדיין. אומרים חזר, אה? שתעניין הזה של מי שחוזר מהמלחמה, לא... עוד יותר קשה, כן? מה העניין? אנחנו נדבר על זה בהמשך. נדבר על זה. אומרים חז"ל, אומר על נתיבות שלום, לאדמו"ר מסלונים, אם אתם תראו בני גד ובני ראובן, גם כן כל עוצמתם היה במלחמה שלא הקדימו תפילין של ראש לתפילין של יד. לא מסקרן אתכם לדעת מה קורה? למה? היי, אומר נתיבות שלום, אני אגיד לך, יסוד גדול לכל החיים. דעו לכם, לכל יהודי ויהודי, יש לו שני מבצרים בגוף שלו. מבצר אחד, מורה רבותיי, זה הראש. שם נמצא המוח, המשכן של הנשמה. המבצר השני זה הלב. המבצרים האלה, המוח והלב, הם בעצם שולטים על כל גוף האדם. זה כל האדם כולו. אומר הנתיבות שלום, לפני שאנחנו מניחים תפילין, מה אנחנו אומרים? בשם ייחוד קודשה ורחום שכינתה, שציוונו להניח תפילין של יד, שהיא כנגד הלב. מה אנחנו אומרים שם? למה כנגד הלב? לשעבד בזה תאוות ליבנו, כן, מחשבתנו לעבודתו יתברך שמו, ככה אנחנו אומרים כל יום. ועל הראש זה כנגד המוח, שהוא משכן הנשמה, שהנשמה במוחי, עם שאר חושיי וכוחותיי, כולם יהיו משעובדים לעבודתו יתברך שמו, ככה אנחנו אומרים כל יום. אומר הנתיבות שלום, אם ככה, על ידי מצוות הנחת תפילין, בעצם מוסר האדם לקדוש ברוך הוא את שני המבצרים הללו, גם את הלב וגם את המוח. זה עיקר השלטון על עצמו של האדם, שאני משעבד את מוחי ואת ליבי לעבודתו יתברך. אומר הנתיבות שלום, תשימו לב שבמלחמת סיחון ועוג לא נתבקשנו אנשים כאלה שלא הקדימו תפילין של ראש לתפילין של יד. לא נתבקשנו שם. איפה נתבקשנו? באיזה מלחמה? רק במלחמת מדיין. למה? למה דווקא במלחמת מדיין נתבקשנו שם? אומר נתיבות שלום, כי המדיינים עם המואבים, איך הם פעלו לפגוע בעם ישראל? בשני המבצרים הללו. רצו לפגוע ישירות גם בלב של האומה היהודית וגם במוח. אז מה עשו? החטיאו את עם ישראל בזנות עם בנות מואב ומדיין. וחוץ מזה, החטיאו את עם ישראל אחר כך בעבודה זרה, בעל פעור. מה זה אומר? אומר נתיבות שלום, הזנות פוגעת, לא תתונו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אם אתם מסתכלים אחר העיניים, העיניים משוטטות ורואות דברים, זה גורם לרצון לחתור רחמנא ליצלן, זה פוגע בלב. הנקודה השנייה זה עבודה זרה, פוגע במוח, לא יהיה לך עיניך, חסרון באמונה. מי הציע את ההצעה הזאת? בלעם הרשע. לפגוע בעם היהודי גם במוח וגם בלב. אמר בלעם לבלק, אלוהים של אלו שונא זימה,
ואם הוא שונא זימה, בוא תחתי אותם בזנות, ואם תחתי אותם בזנות, תוכל אחר כך לשלוט עליהם. אבל אם ככה, הדברים ברורים. אם הפגיעה של המואב, של מדיין, הייתה בלב וגם במוח, אז מה התיקון שצריך להיות? מה התיקון? איך מתקנים? שהתיקון יהיה גם במוח ואחר כך גם כן בלב, נכון? תקן אותה, אבל לא שיקדימו את המוח ללב, תפילין של ראש לתפילין של יד, כי זה לא יהיה תיקון שלם. הסדר הוא כזה, קודם כל לב, פגעו בלב, ואחר כך במוח, כך צריך להיות גם התיקון. אם אתה רוצה לתקן את מה שעיוותת, את מה שאתה קלקלת, אז תשובת המשקל צריכה להיות ברורה. רק בן אדם שרק לא הקדים מצוות תפילין של ראש, לא הקדים מצוות תפילין של ראש ליד, הוא יהיה האיש שאכן יהיה מסוגל לתקן ולשרש את מה שבדיין רצו לעשות לעם ישראל. עד כאן דבריו הקדושים של נתיבות שלום. נמצאנו למדים, לחבר אתכם למה שאמרנו קודם. רואים בעליל, כשאדם מחובר למצווה ועושה אותה בשלמותה, היא בעצם אותו מצווה סוללת בפניו את הדרך והופכת את הדרך למישור, לעלות מעלה מעלה להצלחה גדולה. בואו תראו עוד דוגמה. בפרשה שלנו, דבר מדהים. אמר משה רבנו לשבט גד, ולגד אמר, והפסוק הזה מה זאת הברכה, אבל תראו, אנחנו ניכנס לדלם. ולגד אמר, ברוך מרחיב גד, כלבי שכן וטרוף וטרף זרוע אף קודקוד. אומר רש"י, אתה יודע עלינו, כמו שדיברנו עליו, מה זה? מלמד שהיה תחומו של גד מרחיב והולך כלפי מזרח. מה זה כלבי שכן? כפי שהיה סמוך לספר. לפי כך נמשל כעריות, שכל הסמוכים לספר צריכים להיות גיבורים. שאלת השאלה, מאיפה יודעים שהוא היה גיבור? שנאמר, וטרוף, וטרף זרוע, אף קודקוד. החללים שלהם, ההרוגים שלהם, היו ניכרים. איך? שהיו חותכים אותם ככה, גם את הזרוע וגם את הראש. ככה הם היו הורגים את האויבים שלהם מולם. אומר רבי יוסף, שכו בכל שעור, הריבש, אחד מעלי התוספות. הוא אומר, זה לא ששבט גד היו הורגים את הראש יחד עם היד. לא. מה כתוב פסוק? ואת הרף זרוע, אף קודם כל. מה פירוט הרף זרוע? קודם כל את הזרוע, ואחר כך את הקודקוד. לא הקדימו תפילין של ראש ותפילין של יד. יפה, לא? קודם כל תפילין יד, ואחר כך את הראש. וטרף זרוע, אף קודקוד, אחר כך הוריד את הראש. ללמדך, זה, אם תשימו לב, זה מי שאומר את זה, הגאון מווילנה. אומר הגאון מווילנה, אדם שיוצא, שלא יוצא למלחמת הרשות, למה? בגלל העבירות שבידו. מה העבירות שבידו? זה הסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש. ומכיוון שבני גד ובני ראובן הקפידו שלא להשיח בין תפילין של יד לתפילין של ראש, נתן להם הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, שהם יוכלו לשלוט על האויבים שלהם בצורה הזאת, כמו שאמרתי לכם. וטרף זרוע, אף קודקוד. למה? מכיוון שהיה בהם את המצווה של תפילין, מחוברים למצוות תפילין, והיו עושים את התפילין כהלכתה, ומעולם לא סחו בין תפילין של יד לתפילין של ראש, נתן להם הקדוש ברוך הוא את העוצמה
הזאת כשעומדים מול האויב ותרב זרוע רב תוקף. מידה כנגד מידה. בוא נחזור כרגע של מלחמת מדיין. מלחמת מדיין, היו כאלה שמעולם לא קרה שהאמין לו הניעו תפילין שלוש לפני תפילין מדיין. לא קרה דבר כזה. תמיד הניעו כסדרה. אז אם אנחנו באנו ושואלים למה מסמיכה מלחמת מדיין לבקשת בני גד ובני ראובן, מה הקשר? אם תשאלו עכשיו מה הקשר בין מלחמת מדיין לבין בני גד ובני ראובן, הדבר כבר ברור. כמו שמלחמת מדיין לא הקדימו את הראש לפני היד, כך גם שבט גד היה לו את המיוחדות הזאת, היה לו את המיוחדות הזאת, שמעולם לא הקדים ראש לשליין, לכן זכור ותרב זרוע אף קודקוד. רואים את החיבור ממש, את הסדר הנכון בתורה בין מלחמת מדיין לבין, ואז שאנחנו מדברים בני גד ובני ראובן. עכשיו תשמעו דבר מדהים. אומר הארי הקדוש, הקדוש ברוך הוא סובב שבני גד ובני ראובן יבקשו נחלה בעבר הירדן. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא רצה שבני גד ובני ראובן יגורו בארץ ישראל, ואיתם יחד גם חצי שבט המנשה. רבותיי, אני הולך להגיד לכם כאן דבר עמוק. אדם שלא יבין, גם אני לא מבין מה שאני מדבר. אני רק מעתיק. אבל תהיה אני אומר לכם, תשמעו כאן דברים מפליאים. אבל זה האריזה. למה הכניס את מנשה? מנשה לא ביקש. מי ביקש להיכנס מעבר לידי? מי ביקש לעבור מעבר לידי? רק מנשה. למה הכניס לנו את מנשה? זה לא דבר, תחבר לי את שבט מישהו אחר, את שבט משמעון, אתה יודע מה? למה הכנסת לי את מנשה? קח את אפרים. בסדר, כל זה חשבונות, אבל למה? תקשיבו טוב, תקשיבו טוב, למה הקרב הוא לא רצה? למה? הקרב הוא לא רצה. אומר אריזה, הקרב הוא לא רצה. דעו לכם שהיסוד מה שהוא מדבר כאן אריזה זה על פי הקבלה, אבל מה שמונח אנחנו מדברים. כותב אריזה. כתוב בתורה, כאשר יעקב אבינו נישא ללאה, ובעצם כשהוא יושב תחת החופה, חושך. הלבן הזה, השחור הזה, עשה חושך. מי עומדת, מה הוא חשב, מי עומדת לבנה? רחל. תמיד. שואל יעקב אבינו, מה זה החושך? אמר, ככה זה המנהג אצלנו. ככה אצלנו נוהגים, מתחתנים בחושך. בבוקר הוא כבר לא שולט יעקב, לבן לא שולט על האור, על אור השמש, יש מזל. והנה בבוקר, והנה אליה. מה יש משמע לילה? הוא לא ידע. אמר לה יעקב, על הבוקר, חתן חדש, כלה חדשה. מקום בוקר טוב, רמאית בת רמאית, על הבוקר. אני חושב אם היה קורה חס ושלום משהו יותר מזה, רבנות, למוחרת. רמאית בת רמאית. אני קורא לך רחל ואת עונה? למה ענית לי כשאני קראתי לך רחל? אמרה לו, מה אתה רוצה? אני למדתי את זה ממך, אתה הרבי שלי. ואתה יודע שאין רבים לי תלמידים. אז אני התלמידה שלך? הכי טובה שיכולה להיות, בדיוק. אבא שלך אמר לעשיו, לך תביא לי מטעמים. הלך הביא לו מטעמים. ואתה הבאת לו במקומו. אומר לך, אתה זה בני עשיו? מה אמרת לו? אני, עשיו, מכוריך. למה ענית לו? בגלל שאתה ענית לו, למה? בגלל שאמא שלך אמרה. אז אני עניתי לך בגלל שאבא שלי אמר. אי אפשר להתווכח עם אנשים, חבר'ה. אל תתווכחו עם אנשים, תראה תמיד מצליחים, תמיד.
אומר הארי הקדוש, יוצא שלאה באותו לילה נפקדה בזרע של קיימא. במי בבנה בכורה? ראובן. ראובן בכורייתא כוחי ורשת עוני יתר שאת ויתר עז. אם נפקדה לאה בלילה הזה, יוצא שהוא חושב על רחל, בן תמורה. רבותיי, לא לקחת את הדברים כפשוטה. יוצא שראובן בן תמורה. אתם יודעים מה שכתוב על בן תמורה? כאילו שאתה בא, אתה חושב כאילו על מישהי אחרת. ומכיוון, רבותיי, ואני שאלתי, אני רוצה להגיד לכם, לא רוצה להיכנס לזה, זה דברים עמוקים. ישבתי, דברתי עם הרב עטר, תסביר לי את הדבר הזה. מה מדובר כאן בשבטי יאה, זה לא צחוק. רבותיי, זה לא צחוק. אבל זה אריזה הוא כותב. רבי שמעון בן יוחאי, הם כותבים את הדברים האלה. שאלתי את הרב עטר, תגיד, מה אפשר? תניח את דעתי. ואז הוא הסביר לי את זה ממש לעומק, הסביר לי את זה לעומק. הוא אומר לי, אל תצייר את זה בציורים שלנו, במחשבות שלנו התמיעות. מדובר כאן על יעקב אבינו שעד 84 לא ראה כרי בימיו. מלאך אלוקים. גם שהביא ילדים לעולם כולו היה מחובר למעלה. זה לא מי שהיה, זה לא היה קשור למי שהיה לידו. גם לא נסביר, לא מספיק. הרב, זה גם היה מישי. אז אם כן, חיית, אבל לא משנה. עם ראובן, אבל הציור, המעטה היה פגום כזה. אומר הארי הקדוש, ברגע שרחל אמנו כבר לא ילדה. לא ילדה, מה עשתה? ותאמר הנה אמתי בלהה בוא אליה, ותלד על ברכי ויבנה גם אנוכי ממנה. מה היא נותנת לו את מי זה? את בלהה. ותלד ממנה, כשיעקב התחתן איתה, את גד. גד נולד. לא, זה מזליפה. אה? דן, זה מזליפה. לא, מדבר על רחל. רחל. לא, לא, לא. ברזל. ונולד הילד הראשון, לא משנה, בסדר? כשלעד, רגע, לא, סליחה, סליחה, לא, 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 סליחה, טעית. אבל, לאה, אמרתי, רחל, ראתה שהיא לא נכנסת להיריון, לקחה את בלהה, כן? והביאה את זה, נתנה את זה לחתונה של יעקב, נתנה אותו איתו ביחד, ואז נולד לה, לזכותה, נולד לה בן ראשון. מה עשתה לאה? גם עשתה את אותו דבר. לקחה את זלפה, אבל בלי לידע את יעקב. תשימו לב מה קרה פה. בלי לידע את יעקב, וזה מדוקדק מהפסוקים. בלי לידע את זלפה, והיא הכניסה את זלפה. והיה בטוח מי שנמצא שם, יעקב, אם יישאר בטוח שם, זה לאה. מי נולד שם? גד. שימו לב, ראובן וגד נולדו באותו מצב, באותו מעטפת. כביכול, בני תמורה. מה קשור לחצי שבט המנשי? איך אנחנו מקשרים את חצי שבט המנשי, איך נכנס לעניין? אגיד לכם, אומר הארי הזה, דינה התחתנה עם שכם. מהם נולדה אסנת. נכון? אה? הייתה, לא משנה. זה בדיוק, אנחנו מדברים לשון קודש. כן? התחתנה עם שכם. והם נולדה אסנת. אסנת עם מי התחתנה? עם יוסף. יוצא, אומר האריזה, שבאסנת יש 50% שכם בן חמור, 50% דינה בת יעקב.
אסנת התחתנה עם יוסף, נולדו תאומים, מנשה ואפרים, מנשה הוא הבכור. אומרים חז"ל, אם מנשה הבכור, אז 50% של שכם בן חמור הלך אליו. נכנס לבן מנשה, ו-50% השניים הלך למישהו אחר, לאפרים. אומרים חז"ל, עמד משה רבנו, הוא מיין אותה. כשאמר לו חצי המנשה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני רוצה שחצי שבט המנשה ייכנס לארץ ישראל, וחצי אני לא רוצה. כמו שאני לא רוצה את ראובן ואת גד, הם באו מעטפת לא נראה ברורה, ככה אני גם רוצה שחצי שבט המנשי שבא משכם בן חמור, אני לא רוצה שיצא החוצה, לא ייכנס לארץ ישראל. עמד משה רבנו ומיין אותה. אתה כן, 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 לא, אתה לא, אתה שייך לפה. רק עיניים קדושות. והקדוש ברוך הוא ככה מזמן מידו ואומר לו, זה כן, זה כן, זה נתתי לו, זה לא, זה לא. חצי, חצי, הכניס, חצי, שיהיה בפנים. אז מה תעשה עם אפרים הרב? שיבואו חצי חצי. אפרים לא, אפרים יצא הכל בסדר גמור. לא, אמרנו שחצי. מנשה לקח חצי, חצי של... החצי השני נעלה לך. החצי של הקדושה, על אפרים. אפרים יצא. 100% יצא. יצא 100%. מנשה שם אפרים פה. החצי, 50% הלך לצאת מנשה. שניהם יחד? כן. אמר משה, אז מי ש... את מי שראה משה רבנו שיהיה לשם בן חמור, לא נתן לו להיכנס לארץ ישראל. אבל תשארו בעירדן, אומר הארי ז"ל, בואו תראה מנפלאות הקדוש ברוך הוא, תראו תראו מה זה, שהקדוש ברוך הוא רוצה בכבוד בריאותיו, כן? שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לבייש בן אדם, לא רוצה לבייש אותו. אמר, הכניס בליבה, הקדוש ברוך הוא הכניס בליבה, שהם יבקשו שאנחנו רוצים להישאר פה. אם היה משה רבנו והיה בא, אומר לבני גד, בני ראובן, חצי שבט המנשה, תשמעו, אתם, יש בכם לכלוך, אבשלום, אתם לא מתאימים לפה. היו עושים הפגנה. או, אנחנו פה, שותי כל זה, עושים בלגה. אפליה, אפליה. אפליה, רק דופקים את השחורים, ככה עושים. אומר החידה, הקדוש ברוך הוא גרם לשבט גד, לשבט ראובן, שלא לבוא לארץ הנבחרת הזאת, כדי לא לפרסם את עניינם, כדי שלא יתביישו. נתן השם בליבם שהם יבקשו את אחוזתם בעבר הירדן, ויתחננו למשה רבנו על כך. הם היו יוזמים, ומשה רבנו יתנה איתם תנאים קשים, ורק אחרי התנאים יגיד להם משה רבנו, טוב, יאללה, בסדר, יאללה, טוב, תישארו ככה בעבר הירדן. אבל תדעו לכם, אבל כל זה היה בתוכנית. אומר החידה, אומר רבי יונתן ליבשיץ, כתוב ככה, ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד. למה מקנה רב היה רק לבני גד ולבני ראובן? מה עם יששכר? למה זבולון? סוחר היה זבולון, לא, למה אין לו מקנה רב? למה דווקא להם? איי, איי, איי. עוד דבר, שואל רבי יונתן ליבשיץ. כתוב בתורה שמשה רבנו נקבר מול בית פעור. למה הוא נקבר משה רבנו מול בית פעור? כדי לכפר על מעשה פעור. אם לכפר על מעשה פעור, למה לשים את משה רבנו? שים את אהרון הכהן, מה הבעיה? שים אותו שמה. עוד הוא שואל, וירא ראשית לו כי שם חלקת מחוקק ספון? מה פתאום גד רצה את הנחלה מעבר הירדן? למה? כי שם קבור משה רבנו. אז מדוע שבט גד רוצים לנחלה את משה רבנו? למה? למה דווקא שבט גד מכל שבטי ישראל
דווקא רוצים להיות אצל משה רבנו. איזה קשר יש לשבט גד למשה רבנו? צבותו, דברי אלוקים חיים. אתם יודעים בסוף פרשת בלק, התורה שם מספרת שעם ישראל חטא בעוון השיטים. טוב, אנחנו מחברים את הכל. בעוון השיטים, כמו שאמרתי לכם, היה זנות. עם בנות מואב, עם מדיין, והיה שם גם כן עבודה זרה. ואומרת הגמרא, כמו שאמרנו, משה רבנו נקבר שם בית פיעור כדי לכפר על מעשה פיעור. מצד אחד אנחנו אומרים שהוא נקבר בית פיעור. אם תסתכלו בפסוקים, משה רבנו נקבר בהר נבו. נכון? אמרנו, עלה להר, הר נבו, ושם התמוד, נכון? אבל כתוב בפסוק, בני ראובן בנו את חשבון ואת אל עלה ואת קרייתיים ואת נבו. אז תחליט, אתה נמצא בנחלה של גד, או אתה נמצא בנחלה של ראובן? לכל הסתירה. אומרת הגמרא, נכון, משה רבנו נפטר בהר נבו, אבל הוא בא לקבורה בנחלתו של גד. שואלת הגמרא, הלו, בין נחלת גד לבין מחלת ראובן זה 4 מילים. מי הוליכו? מי העביר אותו? אומרת הגמרא במסכת סוטה, מלמד שהיה משה מוטל בכנפי השכינה, ומלכי השרת אומרים, צדקת השם עשה ומשפטיו עם ישראל. והקדוש ברוך הוא אומר, מי יקום לי עם מרעים? מי יתייצב לי עם פועלי אבן? ואחר כך גמרא ממשיכה, מדלג, גמרא ממשיכה, כבר שלחה מלכות הרשעה אצל גיסטרה של בית פיעור, הראה לנו, הראה לנו היכן משה קבור. עמדו למעלה, נדמה להם למטה. למטה, נדמה להם למעלה. נחלקו לשתי כיתות, אותם אלה שמלמטה אומרים למעלה, ואלה שמעלה אומרים למטה. לקיים מה שנאמר, ולא ידע איש את קבורתו. אומר התוספות, למה באמת נקבר מול בית פיעור? כדי לכפר על מעשה העגל, נכון? על מעשה בית פיעור. מדרש אגדה אומר התוספות שם, במעלה הראשון, בכל שנה ושנה, באותו זמן שחטו ישראל בנות מואב, באותו זמן, בית פיעור עולה ומקטרג, בא לעגל בעלה כדי לקטרג ולהזכיר את העוון. כשהוא רואה את משה רבנו, מיד, כשהוא רואה את קברו של משה רבנו, הוא חוזר ושוקע שמשה רבנו שקעו בקרקע עד חותמו. בכל שעה שעולה, חוזר ונשקע למקום ששקעו משה רבנו. כך כתוב. וגם כתוב פרקי רבי אליעזר, למה נקרא פיעור? כי כשהוא עולה לקטרג, הוא פוער פיו כדי לבלוע את עם ישראל. אבל כשהוא רואה את משה רבנו, מכניס את ראשו על חזרה למטה. אומר רבי יונתן איפשיץ, מה זה העבודה של זבית פיעור? אתם זוכרים, דיברנו על זה? מה זה העבודה הזאת? כן? ואז דיברנו על זה מעשה בנוכרית אחת, כן, שהייתה חולה, ואמרה שהיא רוצה ללכת לעמוד את העבודה זרה. אמרו לה, שאלו, אמרו לה, בואי תעבדי את העבודה ותהיי בריאה. כשראתה אמרה, בחיים שלי אני לא עושה דבר כזה. מוטב שאני אמות ולא עושה את העבודה הזאת. אבל יש עוד גמרא אומרת שהיה איזה יהודי אחד שעבר את העבודה הזרה, שהלך מקנה, אמרו שעשה את העבודה הזרה, אין כמו. איך, אבל איך עובדים את העבודה הזרה הזאת? היו משלשלים, ואחר כך היו משלשלים בפני עבודה זרה. אבל בשביל לפעול, רבותיי, בשביל לעשות את העבודה זרה, היו חייבים לאכול. שואל רבי יונתן איפשיץ, אבל עם ישראל... חלמן. החלמן. וכתוב שמה זה מה? אני אקריא לכם בכתב. נכנס ולא יוצא. אמרו כאן, לחם לא אכלתי וחינכים על כאשר את אוכלים? לחם, אבל לא כבר נאמר לחם לא אכלתי מהם לא שתדעי. מה אני מקיים? אבירים, לחם שנבלע 248 איברים. אם כן, מי שאכל מן, לא יאכל בשום פנים ואופן לעשות את העבודה הזרה הזאת. אז איך?
איך עם ישראל עבדו בעבודת עבודה של פרעה? איך עוד? איך החתיר אותה? איך החתיר אותה? את עם ישראל? היו שמים סקנה בחוץ, מוכרת כאילו נוכלת, והיה יהודי עובר, כמה זה עולה? היה מוכרת פשטן, כמה זה, כמה זה? והיה אומר, לא, יש בנים, יש סחורה יותר טובה. ואז הוא רואה את הצעירה ככה בפנים, הוא מתאבה לה ורוצה להיכנס, עושה עבירה. אמרה, קודם כשאני תושב תוכל. אמרה, אני אוכל רגלה. אני אוכל רגלה, אולי לוקח סכין. קח עיני עגן, אתה תשחט, אתה תיירה, אתה תבלע, מה אתה רוצה? תאכל גלח, אחר כך זה. אכל אוכל קשר. שתה יין נזר, עשה עבירה. יוצא שהם עבדו את העבודה זרה, זה בגלל שהם אכלו. אבל אם לא היו אוכלים, לא היה קורה את הדבר הזה. אומרים חז"ל, דבר מדהים. דעו לכם, היו שני שבטים בעם, שכל ימיהם לא אכלו בשום פנים ואופן. רק אכלו מן במשך 40 שנה. זה שבט גד ושבט ראובן. שניהם. במשך 40 שנה לא אכלו. רק בשום בשר. אף על פי ששאר השבטים כשהם רצו לאכול, רצו לאכול, אז הם, איך הם רצו לאכול? הקריבו שלמים. ושלמים, חלק הכהן אוכל, חלק גם כן נותנים, גם כן למקריב. אז מזה, מזה כן יכלו כן לאכול לשירותים. אבל מי שאכל מה? לא הלך. אמרו חז"ל, או, אם זה ככה, אם זה ככה, דעו לכם, אם גד וראובן הם שני האנשים, הם שני היחידים שהם לא אכלו שום בשר, רק חוץ ממן, אז למה משה רבנו קבעו שם בגד? למה? בגלל שהוא יכפר על פעור? גם אנחנו! אומרים חז"ל, מסובב הסיבות, נתן להם שאכן בני גד וראובן הם שהם יבקשו את הבקשה הזאת, למיין גם כן את חצי שבט המנשה, גם כן סובב סובב הסיבות כדי לא לפגוע בהם. אבל כל זה גם כן שיכינו גם כן את עצמם לקראת הדבר הזה. הם היו בנויים לכך. אף על פי אחר כך שהם צועקים על משה רבנו ככה זה, ויש בזה עניין, יש עוד מיני דברים שאני לא הספקתי להיכנס בנושא הזה. למה הם מבקשים קודם כל נחלה? לא סתם מבקשים נחלה, מבקשים קודם כל נחלה כדי שמשה רבנו אכן ייקבר קודם כל בחלקה של ארץ של יהודי, לא של גוי, אבל יש עדיין להרחיב כאן במקום. מוריי ורבותיי, לסיום, אנחנו נמצאים כבר בשבת השנייה של תלתת פרענותה. בואו ותראה, גוי ראשון קבור בנחלת בני גד זה משה רבנו, שהוציא משם את עם ישראל. הגואל האחרון בעזרת השם יהיה משיח בן דוד, אבל יהיה לפניו עוד שני תהליכים. עוד לפני שמגיע משיח בן דוד, מגיע משיח בן יוסף. ולפני שהוא מגיע, מגיע אליהו. כמו שאמרנו, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא. אומר המגלה עמוקות, ברגע שגד נולד, ותאמר לאה בא גד, ותקרא את שמו גד. מה זה בא גד? רש"י בפירוש הראשון, מזל טוב, בא גד, בא מזל. אבל מדרש אגדה, בא גד, משבט גד עתיד לצאת אליהו הנביא המגיד בשורות טובות לישראל. אתם מבינים עכשיו למה החיבור בין גול הראשון לבין גול האחרון? זה גול הראשון וזה גול האחרון. אומר המגלה עמוקות, המקום הראשון שמופיע בכלל בכל התנ"ך של אליהו הנביא זה
זה בספר מלאכים א', פרק י"ז. ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד. מה זה מתושבי גלעד? מה זה גלעד? באיזה נחלה של מי? של גד. גואל ראשון, זה היה משה, גואל אחרון, שבט גד, שניהם קבורים אחד יד השני, כדי לבוא להביא את הגאולה. יהי רצון בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו את אליהו הנביא במהרה בימינו.